בקיצור, המוסד היה שולח מטוסי דקוטות עם רובים וכדורים וכל זה, היה נותן שם לתימנים, תימנים היו עושים מרד, תימנים, תשימו לב במפה, זה בצד השני של מצרים, בקצה על יד סודן. כל הצבא המצרי היה עובר את, את ים סוף ונלחם בתימן. 9 שנים הוא שחק את עצמו שם במלחמה מטופשת שאנחנו שלחנו בסך הכל ארגזים של כדורים ורובים. מלחמת ששת הימים הייתה תבוסה קשה מאוד למצרים, ומי שלקח את זה באופן קשה ביותר זה נאסר וסאדאת. סאדאת בספר הזיכרונות שלו כותב: אני שבוע ימים לא יצאתי מהמיטה, 5 ביוני. כעת אני שאלתי אותו על סימני היכר שהיו ביני לבינו בעניין המלחמה. הוא לא ידע את הצד הטקטי, כי הצד הטקטי הוא לא היה איש צבא, אבל הוא ידע בדיוק את המהלכים, מהם המהלכים העורפיים שמעידים על מלחמה. עכשיו יחד עם זה הוא אמר לי, גם בשביל עצמו, תראה, הוא כמו מנצח במטלה. סאדאת. הוא יכול גם לעצור את זה. הוא יכול לעצור את זה. לומר לך, אם זמיר ישבת איתי וחקרת אותי ואמרתי לך ואמרת לי, אם פתאום זה לא תהיה מלחמה, אז אמרתי לך, אל תבואו לי בטענות, אמרתי לך שזה יכולה גם לא להיות מלחמה. מי ניצח במלחמה? המצרים. אבל הם לא כבשו אותנו, ואנחנו הצלחנו להגיע עד קהיר ועד המסק ואתה יודע, הם בעצת השני. לא רק שהם צלחו את הלצואץ, אלא שתי הארמיות שצלחו, לא הצלחנו להדוף אותם הלאה. עכשיו נכון שגם אנחנו צלחנו, אפשר להגיד so what, הם צלחו ואנחנו צלחנו. אנחנו לא הגענו עד קהיר, הגענו עד 101 קילומטר מקהיר, וזה לגמרי לא מובן מאליו שיכולנו להגיע לקהיר. והראיה שהקרב האחרון בחזית הדרום היה בקרב בעיר סואץ, ואנחנו נופנפנו מסואץ בעבדות כבדות. אז מה פתאום שנבוא ונגיד שיכולנו להגיע לקהיר ויכולנו לכבוש את קהיר? זאת שחצנות על בסיס אי הבנה טוטלית. והדבר הרביעי היה, במטרות, אם אפשר לומר המלחמה, זה לקבל את סיני. נו, כל סיני עד הגרגיר האחרון בידיהם. יש אשליה שהאמריקאים יוציאו איזו תוכנית שלום מתחת ידם, שמדינות ערב יתמכו בה, והיא כאילו שונה לחלוטין ממה שהיה מקובל לחשוב שזה היסודות שלא ניתן לעקוף אותם. אני אישית, בכל שאני טועה, לא מעריך בשום אופן שהערבים, מדינות ערב, לא סעודיה, לא מצרים, לא אבו דאבי, אף אחד לא יתמוך בזה דבר שהוא לא עונה למתווה הבסיסי, על הבסיס העקרונות הידועים. אני לא רוצה לפרט כי זה לא הנושא. אני פשוט חושב שזה אשליה, וברגע שזה ייבחן, האשליה תתנפץ ויש לזה נזק. הכי קרוב זה להגיש משהו, בטח עם ארצות הברית, זה כמו הרשות העליונה שמגישה משהו שהוא נדחה. לא משהו, זכות תוכנית השלום. הרעיון הגאוני שהציעו אצלנו זה שבוא נעביר למצרים, בסיני יש 500 אלף בערך. בוא נעביר עוד 500 אלף. זה רעיון מעולה אם זה היה עבודת דוקטורט בגרינלנד, כי שם קר. המצרים, אני אתן לך את התשובה, כי מזה יצא לי לשאול דרג בכיר, אני לא רוצה לנקוב בשמו, ולהלן התשובה שהוא נתן, לא 0.5 מיליון ולא 0.5. המצרים מאוד שמחים לתווך, לשלוח את המודיעין המצרי, אבל לא לכבוש את עזה, לא לקבל אחריות עליהם. אין להם שום כוונה כזאת, בשום פנים ואופן, הם רק רואים בזה סיכון עבורם. מה
מה הם עשו בין 73 ל-70, בין 71 ל-73? הם עשו, כל פעם הודיעו לנו שיש, הם עושים תמרון, מביאים כוחות לאזור התעלה, עושים תמרון ומחזירים חלק מהכוחות חזרה וחלק משאירים בשטח. ולאט לאט ככה כל פעם מה שהם היו משאירים, הנתח גדל. זה כדי להרגיל את העין שלנו שיש נוכחות מסיבית באזור התעלה שלא צריכה להפחיד אותנו. וזה מה שהם עושים היום בסיני. הם בונים תשתית לאט לאט, בשקט, בלי לעורר מהומות, וליום פקודה יש לו את הדברים שהוא רוצה. כדי להתמודד עם הדאעשים שיש לו שם בסיני, ליד הגבול שלנו, אין לו בעיה לחסל אותם, אם הוא רוצה. לגבי הגישור, אם שתי ארמיות צריכות לחצות את התעלה ממערב למזרח, אנחנו מדברים על מצבים, הכל יכול לקרות, לוקחים הכל בחשבון, צריכים הרבה מאוד קשרים. הגישור הקיים, הבנוי על התעלה והתעלות שנמצאות מתחת לתעלה, לא מספיקו להעביר שתי ארמיות. יש המון דרגים, יש המון יחידות, והגישור הזה, גם אם הוא לא מסוגל לשאת את האבנס, הוא יעביר את הדרגים, הוא יעביר את כל היחידות שיכולות לעבור עם הגישור הזה. אז האבנס יבוא בתעלות שמתחת לתעלת סואץ, או שבגשרים הבנויים מעל תעלת סואץ. אבל כמה שיותר גשרים, יותר טוב, המצרים שומרים על יכולות. בניגוד לנו, המצרים שומרים על יכולות. שימו לב לדבר מוזר, כל הממלכות במזרח התיכון, בלי יוצא מן הכלל, יציבות, כולל בחריין שנמסרה כפרויקט משנה לחיזבאללה לחיסול. כולם. אני אומר לכם, בלי מצרים, כמו שהולכים בערבית ומדוניה כמרכז, היציבות הזאת לא הייתה כוח. לכן אני חושב שמצרים יש לה עדיין את המנהיגות של העולם הערבי,